אנחנו פה בווין. מתן ואלי אחרי הוורד סיריס אוף פוקר עושים סרט, מצלמים לקראת הספר שהולך לצאת. אנחנו בווין, זה הווין, שחקים 5-10. מדברים על ידיים. זה שעשיתי לך בדיוק את הטקסט, אז זה עלה לי ממש, זה העליתי את עצמי ל-850 כמעט 900, ואז אתה יודע, up and down, up and down, up and down, אבל פה שיחקתי, אחר כך כבר לא המשחקתי לשחק. אתה יודע, העליתי כשבאו אליי זרקתי, אבל ספרתי את הפעמים שהרווחתי 18 באמצע, ושכמה הרווחתי, הייתי למעלה הרבה יותר. מנתחים את הידיים המשמעותיות שהיו לאלי היום בטורניר. בסך הכל שיחק מצוין, יש כמה ידיים שאנחנו חושבים עליהם עדיין. דוד לוי טוען שהוא היה... דוד אומר אינסטנט צ'ק, תן לו. זה הצ'אנס שלו. הוא יכול בקלות לשים אותך על פלאש דרוב. אתה אומר, אם הוא בילה תסתכל, תביאו שהוא ימשיך את הבילה. זה מה שדוד אומר. אני מספר לו על האייס ג'ק, שאמרת לי שהייתי חייב לעשות צ'ק. כמו שהיה לי את ה-6-7 לב. מה אתה חושב שהיה לו דוד? בלוף מוחלט? אני לא יודע שהיה לו בלוף מוחלט. כן, מה עוד? רואו לבבות. לבבות, פשוט. אלי עשה את זה פעמיים היום. כן, ביד הזו שכחתי להגיד את זה. דוד, אתה רוצה לספר לפורום הפוקר הישראלי? נפלת 4 פעמים ברציפות? זה מדהים מה שדוד עשה. הגעתי היום עם 28,000. ראיתי הפשיינים, איזה 4 אנשים זרקו את היד, אמרתי, יש פה משהו שאני יכול לבדוק. עשיתי רז, קיבלתי קול, על הפלאפ ב-4-7. אמרתי, אני... בדרך כלל, כשאתה עושה להם צ'ק, הם סלמתם הרבה. יש לך, אין לך איזה לא משנה. כן. אין לי הרבה צ'יפסים. אמרתי, אני לא רוצה לאבד אותו במקרני. זה, אני אתן לו כאילו. עשיתי צ'ק, כמובן הוא שם בן. קראתי לו, בסיבוב ב-5, עשיתי צ'ק, הוא הכניס לי עוד עם כולה רבי, והיה לו איזה. זה כבר אתה במאה ומשהו. ואז קפסתי עוד פעם זוגס. כשאני באתי עליך 140, 150. אתה באת כבר זה אחרי שירדו. כן. הוא עלה ב-28 ל-260. פי. איזה ידיים מעניינות דיברתם? אני חושב שהיד הכי מעניינת זה היד של המלכה. מה? כן. אלי, מחר אתה גומר את היום 3.7, אז מתי כבר יכול להתחיל לספור את הכסף? למתן יש 10% מהאקשן של אלי, הם החליפו לפני הטורניר. 10%. עכשיו שימו את זה עסקה טובה. אלי כבר לקח $2,000. כן. אלי טוען שבגלל שאני רץ טוב בתקופה הזאת, אז זה שאנחנו שותפים להתערבות בעצם מדביק את ה... כן, נכון, לגמרי. מסתבר, כן. לא ידעתי כזה עוד פעם, הייתי צריך להביא את האייפד, כן. בסדר, מחר מקסימום יש מצב שאני בריא או אני... אז יש לי את זה לידי כל הזה. כן, היום האמת שכחתי. כן. סבבה. רק הייתה לי עוד יד, היה לי את ה-6-7 לב. רגע, לגבי הקווינים, רגע, סליחה שאני מפריע. הקווינים... היה... אבל זה היה שחקן כאילו אגרסיבי כזה, שחקן אונליין ש... 1,200,000, אני לא יודע, הוא בן 22, ילד. כן. כאילו, היית צריך לעשות לו קארדד, איי-די. כן. בוא נתמצת את היד, שורטסטק דחף עולים. שניים ישבו. אלי עשה רייז... אלי עשה מהביג בליין רייז גדול של פי 4 בערך. 95,000. שניים פרשו האחרים, והילד שרק הגיע לשולחן עם מעל מיליון שקל, פתאום העלה ל-4 לא הכרת אותו בכלל.
לא הכרתי, הוא לקח בנץ של גרינס ועשה ככה. עכשיו, אם אני משווה, יש לו עוד 200 אלף מאחורה, זה בעצם... לא, או לדחוף או זה, כן. אני לא חושב שהילד הזה, שעושה רושם שהוא יודע מה הוא עושה, מסכן את כל הטורניר שלו על איזשהו... אז רגע, היה שואודאון. היה שואודאון. לא היה שואודאון. לא היה שחקן בעולין? לא הבנתי. לא, זה לא היה עולין, זה היה מישהו אלא לעשרים. אוקיי. זה היה עול על וי שהיה. כן, זהו. תכלס, אבל זה בעיה גם כשאתה יודע שאנשים מנסים לעשות לך אאוטפליי, בגלל שאתה שחקן מוכר וזה. אנשים מנסים לעשות לי אאוטפליי. זה ברור. ודפנר עבר, שאלתי את מתן, אני חושב שיש סיכוי שהיה לו ילדים או עשיריות. אני לא חושב שקיים סיכוי. מתן, ואני מסכים עם מתן. אסקינג, קינגים, נקודה. באמת? אני אכלתי סנאפ עולין. סנאפולין, מה אם אני עושה לו סנאפולין? קשה להאמין שילד שהרגע הגיע לשולחן מסכן. זהו, זה הנקודת מפתח באמת. הוא עוד לא שיחק עם אלי עכשיו, הוא לא יכול להיות כזה, הוא אבל יש לי את האימג. יש לי את האימג שלי שהוא... יש אופי שהוא אידיוט. 5% שהוא אידיוט. 95% שהיה לו אסקינג אסקינג. זה היה גם מצב מאוד קורץ לבוא ולבודד ו... אחרי שיש הרבה כסף מת בקופה, לבוא ולתת ה... ויש לו את התגבית אגרסיבית. אתה יודע מה שכנעת אותי, 10%. לא, יש פה עדיין, כאילו... ראיתי היום שני שחקנים שעשו את זה גם. היה רייז? הם באמצע, הם רק קראו, מישהו העלה כאן מאחורה, ואז הם עזו, ופעמיים הם הראו אסים. אני קשה לי, זה פליי מדהים, הפלאדד הזה עם אסים, כדי שאתה מקווה את הבן אדם שהוא אגרסיבי מאחוריך, הוא יכניס. זה אחד הכתובים, אתה מסכים איתי או לא? כן. כי אז אתה מרוויח לבן אדם את כל הסטק שלו. במיוחד אם יש לו אסקינג, אתה בכלל במצב מצוין. טוב, בוא נמשיך. אז היה לך את האחלה של שבע לב. שזה גם היה שם? זה מתן ואלי, לקראת הספר של אלי. ידיים מהוורד סיריס אוף פוקר, לפוקרלנד.